The next morning, the Arab world was preoccupied with something else. In Beirut, 22 Arab states were about to adopt a remarkable peace plan, which recognized Israel. The Israelis would not let Arafat attend, so he was due to address the summit by satellite. It was this, not General Zinni's ceasefire plan, that was at the top of his agenda. A call came in from Zinni's deputy. And I said, look, Saab, the moment has come. Try to explain to Aaron what happened, the Arab League, the communications, the speech, a wagon that's so overloaded with complexities in the minute, every minute. I said, none of it's as important as giving Zinni and the Americans the yes. I told him, you'll get it. You'll get it today, for sure. ونذكر في هذا اليوم بالذات والذي يصادف أول أيام عيد الفصح اليهودي عيد تحررهم ونقول لهم كل عام وأنتم بخير وأن عهد وعيد حرية شعبنا الفلسطيني قادم لا محالة كما أتطلع. Arafat did not know that at that moment the Hamas cell were preparing a disguise for their bomber. وجاب بلوزة بدي وجاب سويتر وجاب باروكي للشعر. طبعا هو شاب حليوة يعني حلو عبد الباسط. فكان يعني أنسب إشي إنه يكون على شكل بنت. وحلقنا طبعا لحيته وشواربه. ولبس الباروكي مشطنا له اياها هيك وطلع يعني صبي كثير حلو يعني كان الاستشهاد جاهز واخذته وانطلقنا من طول كرم نبحث عن اي مكان يكون فيه تجمع That evening, the Israeli defense chiefs were with their troops. داخل الضفة لا يخلو يعني تقريبا خلينا نقول 10-15 كيلو إلا في أو أقل إلا في عدة مخاصيب طبعا استطعنا أن نعبر هذه الحواجز لأنه أنا معي هوية زركة إسرائيلية زركة مزورة אצלנו בבית תמיד סדר פסח זה דבר שמתקיים תמיד בבית ואני עצמי עורך סדר פסח אולי מהדברים שאני באמת יודע לעשות אותם עוד מימי ילדותי ותמיד מתנהל בצורה באמת מסודרת לפי כל הכללים וכל הזמירות الكلام الاستشهادي ما يعني ما دار بينه وبينه حديث لكن عندما وصلنا لنتانيا أشار علي بأنه نذهب إلى المنطقة اللي فيها إلى تلك المنطقة طبعا نزلته وذهب هو إلى الفندق The bomb went off just as Jewish families were sitting down in the hotel for their Passover supper. Thirty were killed. It was the most devastating suicide attack in the country's history. بعد صوت العشاء لهم مجيب على راديو إسرائيل إنه يقولوا في تم عملية كنت أتوقع يعني إنه يكون في قتل بس ما كنتش أتوقع لهذه الدرجة
فكان يعني صحيح كنت اتخيلت انه رب العالمين هو اللي يسر الامر ورب العالمين هو اللي وفق هاي العمليه فكان عندي يعني شعور بالارتياح. From Passover dinners all over Israel, cabinet members were summoned to Jerusalem. All peace plans were off the table. זימנתי את חברי הממשלה לשם. אמרתי לממשלה שהכרחי לבצע פעולה נמרצת לעקירת הטרור. תופעת הפעילות החבלנית, פעולות הטרור, שמאחוריהן עומד אדם אחד, וזה ערפאת. לגרש את ערפאת משטחי, מהשטחים הפלסטינאים, לאיזשהו מקום מעבר לים. ראש הממשלה חשב כמוני. אמרתי לממשלה שזו הייתה מדיניות שלו, מדיניות של רצח, והוא גם יכול היה למנוע את הפעולות האלה. כמובן, הוא אף פעם לא השתדל. חשבתי אסור לזרוק אותו. זה לא מפני שאני מסמפטו, בכלל לא. אבל הוא הפך לסמל, ועל ידי העולם מוכר כנשיא. אמרתי שסילוקו יש להם משמעויות למעבר למה שאנחנו מסוגלים להניח כרגע פה, ולא תיתן לנו ביטחונית שום דבר. Then a more extreme solution was suggested. כי אם המצב שאנחנו במלחמה נגד הרשות הפלסטינאית, אז בואו נתחיל אותה מלמעלה למטה, top down, ולכן בואו נתחיל אותה בפצצה על המוקטה, ובזה נגמור את העניין. אז זכור לי שמישהו הציע לי להטיל פצצה של טון. אני בעצמי חשבתי שזו בדיחה, אפילו לא לקחתי את זה ברצינות. אני לא רוצה שתהיה עלילה של ישו עוד פעם עלינו. To that, the prime minister had no reply. But the problem remained. How could they stop the suicide bombers? הבעיה היא לא החמאס. הבעיה היא יותר קשה, והבעיה היא הרשות הפלסטינאית שבעצם מאפשרת למציאות הזאת לקרות. אמרתי, אי אפשר להמשיך באותה מדיניות של הפעלת כוח, וצריך להיכנס לתוך מרכזי השהייה של ארגוני הטרור, משמעו לפעול בתוך הערים הפלסטיניות ולהגיע לתוך מחנות הפליטים. The cabinet decided on a full-scale invasion of the Palestinian towns in the West Bank. The Israeli army would surround and cut off Arafat's compound, the Mukatah.